היא נוהגת בו. תקשיב, שרון הוא חבך על, אז באמת, לא בשביל משהו. תאכל משהו, אמבי, תאכל. עוזבת אותו, אמרתי לה, את רוצה לעזוב אותו, תעזבי. מפה מכיר, המפלו זה עושה. כל הזמן הפה שלו עובד. נחל תבור, תחילת מסלול, השני למרץ 2017. שחקן ראשי. אליהו. יאל, תראה שזה הכיוון. אוקיי, כי יש פה רמת סירין, 4 על 4. כי אני חושב שבמסלול הוא לעלות לרמת סירין. הירוק זה פה. לפי המסלול, מה המסלול אומר? ככה נוסעים. רואים אותך, מה אתה חושב שלא רואים אותך? תעשה שלום. אני מפריע לך, יא? חומוס. זה לא חומוס. השני היה
דבר כבר. עליו אני צריך לדבר, אני מצלם. אחר רגל. אני ארדת רגע, אני רוצה לצלם, לא, אני רוצה לצלם טמפליק. אל תלך לצנעות.
בוא באמצע, בוא באמצע. רד, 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 סע, סע. וואו! או מפה, או מפה. כן, כן. לא, אני עושה ביוטיוב, יש לי עמוד, אני שם סרט. בוא. עזב אותו, עזב אותו! מה אתה? מה אתה מקשיב? יש דבר, יש מדריך אחד. זה הכל, כל היתר פקפקה פקה. תראה איזה נוף. זה גם כן אל תתייחס אליו. בדיוק, תעשה לו ככה, ככה. לך, לך, מה אתה? תתקדם, תתקדם! עובד לאט לאט! מה אתה עושה? בוא, עובד! טוב, לך לאוטו שלך! אליי, אליי, אליי! כל ההגה, תשאר ככה עם ההגה! תשאר ככה! אליי, אליי, כל הזמן. רגע, רגע, לא, לא, תסע לשם. אליי, אליי, לא, עצור. לאט לאט, לאט לאט, כן? תרד עכשיו, תקבל בקה. סע, סע אליי. לאט לאט, לאט לאט, לאט. סע, סע, לאט לאט, לאט לאט, בקאקס, בסדר, סע, סע, בסדר, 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 בוא, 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 לא, לא, הוא לא יכל לך, בסדר, בסדר, בוא, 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 תראה לו, אותו דבר, אותו מסלול שעשו, תכוון אותו אתה, אותו מסלול, סע לשם אביב! לא, עוד לשם, עוד לשם! לאט לאט, תתחיל לסובב, לאט לאט! עכשיו סע לפה. כל סע, חופשי. הגלגל הזה על האבן הזאת. הגלגל הזה. סע לי שמה, כן, סע לי שמה. עוד, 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 עוד טיפה. עכשיו תסובב את כל ההגה אליי, תעלה על האבן. כל ההגה אליי. יפה מאוד, כל ההגה. לאט לאט שאתה יורד. יופי. יופי, לאט לאט. אתה עוד פעם יורד, לאט. לאט, בקאקס. זהו. היה קשה? יפה מאוד.
מוסד, זה יפה. ואז לרדת, לרדת ב... עוד מעט, לא. לרדת כמו לבוא, לרדת למטה לנסוע דרך לבוא, להיכנס לפחות, לעלות להררית. לרדת מהררית למטה. אביב, מה אתה עושה לנו? קו בצרים, לסגור את הערב. מה שיקח, תן ביס. זה יפה, כמו פרופי, מערית, מסג. זה מערית, זה שם, זה מצפה כזה. הסגנים שם, כן. אילנית, כנרית. הנה, אפשר גם דרך מצפה נטופה. לרדת ממצפה נטופה לתוך בקעת בית נטופה. אפשר, כן. ולצומת גולני, לנסוע הביתה. היינו במצפה בית נטופה, צח, אתה לא זוכר? כולם? כן, כן. תגיד, יש להם סיר? סירים פה? איזה? תביא לנו סיר. יש לך כבר כלים, לך תראו, אולי בכלים יש לך. איזה כלים? איפה יש לנו כלים בחוץ? במטבח, לך תראה מה שיש לבפנים שם. אביב, אביב, אכלת? לא, הנה, הוא... הוא מפרק, הוא אוכל. יוסי, בוא תשאר פה, יוסי. תכנוס אותי, בוא אליי, יוסי. אותי לא תפסת, יוסי. אתה ראשי, לא? איי, וואה. תאמין לי כל הכבוד. אהלן. תאמין לי, אין כמוך. איפה אביב? אביב, אתה לא יושב פה? לא, מישהו עושה לי שק שינה, לא יהיה לו כאן. איפה? יש לו שק שינה לבן שלך? כן, נתן. אם יש שק שינה, לא יהיה לו כאן. לא, לא, אבל... הגענו לבית אבות. לא, מה אתה עושה? מי שמע, אתה עכשיו הולך לעשות פה טיול ברגלי, ביבני. הנה, החוזר בתשובה. לא, פתחת חלום, מה אתה רוצה? כן, פתחת חלום. כמובן ירד לנו גשם בלילה. הנה הכל מצולם, הכל מצולם. אני לא יכול להתחיל את הבוקר בלי שתי כוסות מיץ אחות טבעי. בוקר טוב. בוקר טוב. איזה ארוחת מלאכים. הלו, שלא תתרגלו. מחר לא יהיה לכם את זה. מי? אבא שלך. לא יודע. מה קורה? שרון?
אנחנו נמצאים כעת על פסגת... יפה, יפה, לא מותק שלי, אני צריך לשביל ההוא שם. מי? צריך לקרוא פה. אה, נכון. מי נהיה פה?